זה נשמע תמים, אבל זה הורס לך כל חלקה טובה בחיים שלך. וזאת הסיבה שאת לא מתקדמת לשום מקום. אנשים רוצים ליצור מציאות, ואנשים רוצים שהחיים שלהם יהיו חיים שהם חולמים עליהם, ויש להם שליחות טובה, ויש להם משימות טובות, ובאמת יש להם המון המון טוב. אבל הם תקועים בדבר הזה. 99% באנשים תקועים בדבר הזה, אגב. אנשים תקועים בגלילה מתמדת. בגלילה לא, זה אפילו לא גלילה. זה חוסר ריכוז משווה של החיים. זה כל רגע לקחת את הטלפון ולפתוח אותו, רק כדי להתרענן במיילים, בוואטסאפים, בהתראות בפייסבוק. איך את יכולה ליצור את החיים שאת חולמת עליהם, אם את תקועה בהתמכרות שאת לא מצליחה אפילו לצאת ממנה? אם את תקועה בלראות חיים של אנשים אחרים? את יודעת בכלל, כאילו איך יש לך אפילו את הזמן לחשוב מהם החיים שאת חולמת עליהם? איך החיים האלה נראים? אם את כל היום עם הטלפון, הטלפון הזה מגביר את הסטרס בחיים שלך, את לא יכולה ליצור חיים שאת חולמת. עזבי, רק תעזבי את הטלפון, אפילו בלי לחשוב על המציאות, ואפילו בלי ליצור מציאות, ואפילו בלי לזמן את זה. כלום, אל תעשי שום טכניקה. רק מעצם זה את תגידי שאת חיה יותר את החיים שלך. חיה יותר את החיים שלך, אז זאת קריאה לפעולה עכשיו. תכתבי לי בתגובות, תתחייבי לי בתגובות. אני עוזבת את הטלפון עכשיו. תכתבי את זה, תתחייבי על זה. ולכי. לכי תעשי משהו שיהיה לך טוב. לכי תכיני לך תה מפנק. לכי תציירי בצבעי מים. לכי תעשי מקלחת חמה עם מלח. תעשי משהו שהוא חיים.